טוב, אנחנו מתחילים. טוב, זה השיעור שעבר, עשינו חזרה, תחילת שיעור. אני מחבא, אנחנו עוד לא... טוב, תסתכלו, נו. אנחנו לא מתעסקים עם זה, נתעסק עם זה בהמשך. בסדר? טוב. ראינו שיעור שעבר את המהלך ההיסטורי שקדם לתקופת יחזקאל, וראינו שיחזקאל גלה עם גלות יהויכין 11 שנים. בסדר? 11 שנים לפני החורבן, הוא גולה ביחד עם יהויכין לבבל, והוא לא מתחיל לנבא שם מיד בהתחלה. מתי הוא מתחיל לנבא? אנחנו ראינו בפסוקים הראשונים של יחזקאל, מישהו זוכר? ב? כמעט, הוא מנבא תקופה של 6 שנים, הוא מתחיל לנבא בשנה החמישית לגלות, גלות יהויכין. זה כתוב לנו בתחילת יחזקאל בפסוקים הראשונים, בואו תפתחו, תסתכלו, נרענן את הדברים. בסדר, הפסוקים הראשונים של יחזקאל, פרק א', פסוק א', ויהי ב-30 שנה. בסדר, אתם איתי? ויהי ב-30 שנה, ברביעי, בחמישה לחודש, ואני בתוך הגולה, נער כבר נפתחו השמיים וירא מראות אלוקים. בחמישה לחודש יהיה שנה חמישית לגלות המלך יהויכין. בסדר? אז הוא מתחיל לנבא, 5 שנים לפני החורבן. התקופה הזאת היא מ-5 שנים לפני החורבן עד החורבן עצמו וגם קצת, יש 2 נביאים מרכזיים שמנבאים במקביל. יחזקאל מנבא בבבל לחבר'ה שיושבים בבבל, ירמיהו מנבא לחבר'ה שיושבים בארץ. בסדר? יש 2 מטרות שונות ליחזקאל ולירמיהו. ירמיהו, התפקיד שלו זה... מה? לא לייאש, ממש לא, ממש לא. נביא לא אמור לייאש. נביא לא אמור לייאש בכלל. לעדן את החורבן. הוא צריך לעדן את החורבן, לדאוג שאנשים יעשו, כל פעם יש לו תקופות שכל פעם, בכל תקופה הוא פועל בעם בצורה אחרת, כדי לרכך את החורבן. זה המטרה של ירמיהו, לרכך את החורבן. בסדר? חורבן יהיה, אבל השאלה איך הוא ייראה. בסדר? יחזקאל לעומת זאת עובד במישור אחר לגמרי. הוא התפקיד שלו לבוא לעם ישראל ולהרים אותם מחדש. החבר'ה שיעברו את החורבן, הם יהיו מרוסקים לחלוטין. והחבר'ה שגלו לבבל 11 שנים קודם, הם אלה שמהם אמורים לבנות את עם ישראל מחדש. צריך לבנות אותם. אם הם יגיעו לחורבן בלי מוכנות, הם גם הם יהיו מרוסקים. אדם שבא עליו, אני זוכר בגירוש זה ככה היה, לא, בגירוש אתם הייתם בני? כתבה, אוקיי. בגירוש זה ממש היה מאוד מאוד, מאוד משמעותי. אנשים, אנחנו לא האמנו שזה הולך לקרות, וברגע שאתה לא מאמין שמשהו הולך לקרות ופתאום זה נופל עליך, וואה, אתה על הקרשים ממש, אתה בשוק, אתה פשוט בשוק. ולהתרומם מזה, זה מאוד מאוד קשה. יחזקאל רוצה לבנות את עם ישראל בשביל שיצא עם, לבנות את עם ישראל מחדש. בסדר? שהחבר'ה לא יהיו מרוסקים. בסדר? להכין אותם לקראת החורבן. בואו תסתכלו. משהו, אווירה שהייתה בירושלים ובבבל טרום החורבן. בואו טיפה נתחבר עם מה שאנשים הרגישו. בסדר? אנחנו עדיין בהקדמה ליחזקאל. בסדר? אנחנו עדיין לא נכנסים ככה טוב, טוב לפרקים. יחזקאל פרק י"ב. פרק י"ב פסוק ח"א. בסדר? יחזקאל פרק י"ב פסוק ח"א. בסדר? ויהי, דבר השם אליי לאמור, בן אדם, מה המשל הזה לכם על אדמת ישראל לאמור? יערכו הימים ואבד כל חזון. יחזקאל מדבר אל מי? לא כתוב במפורש, לא כתוב, אבל שימו לב, היה להם, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל היה לאנשים בתקופות האלה סטיגמות. גם היום יש לאנשים כל מיני סטיגמות. דרך אגב, בגירוש גם היה איזה משהו, זה היה, אמנם לא היה סטיגמה, זה היה משהו שהרב מרדכי אליהו קבע, אבל אף אחד לא הלך לשאול אותו מה הוא מתכוון. הוא אמר על הגירוש, היו לא תהיה. עכשיו, אנחנו היינו בטוחים שהיו לא תהיה, נכון? היו לא תהיה, זה היו לא תהיה, לא יהיה גירוש. מה לעשות, היה גירוש. אני גם הייתי כאילו, זה לא יהיה, לא יהיה, לא יהיה. קצת כמה שנים אחרי, החלטתי, מה? מה הוא אמר? הוא אמר שהוא לא האמין שזה יכול להיות. שהוא לא האמין?
דרך אגב, אני לא יודע מה, אם, לא יצא לי לדבר על זה עם הרב, אליהו, אבל היו לו תהיה, איפה זה כתוב? פרק אף ביחזקאל. פרק אף ביחזקאל, אנחנו נגיע לזה, אל תפתחו, אנחנו נגיע לזה, נראה את זה בדיוק, אבל המשמעות של היו לו תהיה, אם ממש לא, היו לו תהיה. אנחנו נראה את זה, המשמעות היא אחרת לגמרי. לא יודע אם הוא התכוון לזה או לא התכוון לזה, אבל זה ממש לא משמעות שלא יהיה, לא יהיה, הוא רואה, זה הפוך. בסדר? המשמעות שם בדיוק הפוכה ללא יהיה שום דבר. תהיה. משהו כזה, אבל אנחנו נגיע ונראה. בסדר? היו סטיגמות בעם ישראל, גם בארץ ישראל וגם בבבל, לאנשים. והסטיגמות האלה, ברגע שאדם יושב עם סטיגמה מסוימת, אז הוא גם פועל לפי הסטיגמה הזאת, ובואו נראה מה קורה פה. בן אדם, מה המשל הזה לכם על אדמת ישראל? אמור, יערכו ימים ועבד כל חזון. אנשים פמפמו לעצמם ואמרו אחד לשני, תדעו לכם, כל החזונות של כל הנביאים, שיהיה פורענות וזה, זה לא יהיה. יערכו הימים, יעבור הרבה זמן ועבד כל חזון. נבחח שכל מה שהנביאים אמרו לנו שהולך לקרות, שיהיה חורבן וזה, לא יהיה. עבד כל חזון, החזון יאבד. לכן אמור להם, כה אמר אדוני אלוהים, השבעתי את המשל הזה ולא ימשלו אותו עוד בישראל. כי אם דבר עליהם, קרבו הימים, הוא דבר כל חזון. כלומר, כל מה שהנביאים אומרים לכם שהולך לקרות פורענות שתקרה, קרבו הימים הוא דבר כל חזון. הימים שהנבואות שאני מנבא לכם, הם ממש עוד מעט יהיו. בסדר? בואו תסתכלו עוד משהו. ויהי דבר השם, פסוק חבב. ויהי דבר השם אליי לאמור. בן אדם, הנה בית ישראל אומרים, שימו לב, אומרים. אנשים אומרים, מדברים אחד עם השני, זה יכול להיות שהתקשורת מדברת, יכול להיות שאנשים מדברים אחד עם השני, יכול להיות נביאי שקר שמדברים, אבל מדברים ביניהם, אופוריה, בדיוק, בסדר? אופוריה. אתם זוכרים את האופוריה משהו שעבר? בסדר, זוכרים? לא סתם נכנסתי איתכם לזה. תזכרו את האופוריה הזאת. יש הרבה אופוריות בתקופה הזאת, בסדר? בן אדם, הנה בית ישראל אומרים, חזון אשר הוא חוזה, מי זה הוא? הנביא, לימים רבים, וואלה, זה יקרה עוד מלא זמן, לא ממש עוד מעט, שימו לב, 5 שנים לפני החורבן הוא מדבר. מדבר שיהיה חורבן, אומרים, לא, זה יהיה עוד ימים בתנך, מה זה? שנים, יפה. חוזה לימים רבים, ולעיתים רחוקות הוא ניבה, וואלה, יש זמן. לכן אמור עליהם, כה אמר, אדוני אלוהים, לא תימשך עוד כל דבריי, אשר ידבר דבר ויעשה נאום, אדוני אלוהים. אופוריה, בואו תראו בירמיהו. תפתחו ירמיהו, פרק כ"ט. בואו נראה מה קורה, איך ירמיהו מדבר בארץ ישראל. הוא לא מדבר על אנשים בארץ ישראל, הוא מדבר על החבר'ה בבבל. אני לא אדבר איתכם עכשיו על כל ירמיהו, כי למדנו את זה שנה שעברה. אבל בואו נראה עוד משהו קטן. פרק כ"ט פסוק א'. פרק כ"ט פסוק א'. בסדר? בירמיהו פרק כ"ט פסוק א'. ואלה דברי הספר אשר שלח ירמיהו הנביא מירושלים מיתר זקני הגולה, ואל הכהנים ואל הנביאים ואל כל העם אשר הגלה נבוכדנצר מירושלים בבלה. מתי זה היה הגלות הזאת? אחרי צאת יחוניה המלך והגבירה והסריסים, שרי יהודה וירושלים והחרש והמסגיר מירושלים. בקיצור, הנבואה הזאת מתרחשת מיד אחרי גלות יחוניה. בסדר? עכשיו מה הוא עושה? תסתכלו עוד פעם פסוק א', אלה דברי הספר אשר שלח ירמיהו הנביא מירושלים. ירמיהו כתב ספר. במקום לדבר, הוא כתב את הנבואות שלו על ספר, הוא שולח את הספר מארץ ישראל לבבל. בסדר? ביד אל עשה, זה השליח, פסוק ג', בן שפן וגמריה בן חלקיה, הם היו השליחים, אשר שלח צדקיהו מלך יהודה, לברות זה, זה לא, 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 לא מעניין פה כרגע. מה כתוב בספר? כה אמר השם צבאות. אלוקי ישראל, לכל הגולה אשר הגליתם מירושלים בבלה, בנו בתים ושבו, וניתו גנות ויאכלו את פריין. רבותיי, אנשים, הנבואה, מה שכתוב בספר, זה דברים שירמיהו אמר להם שהם צריכים לעשות, זה הפוך ממה שהם חשבו, בסדר? זאת אומרת, שאתה אומר למישהו, לא, תעשה ככה וככה, זאת אומרת, הוא רוצה לעשות הפוך, אתה צריך לבוא ולהגיד לו, כן? לא, אל תעשה ככה. אז בואו תראו. כה אמר השם צבאות אלוקי ישראל לכל הגולה אשר הגליתם מירושלים, בנו בתים ושבו. וואלה, הם לא תכננו בכלל לבנות בתים. למה? כי הם היו בטוחים שעוד רגע הם חוזרים לארץ. בסדר? הושבו, ניתו גנות. וואלה, אדם שהוא עוד רגע סוגר את הבסטה וחוזר חזרה לארץ ישראל, הוא לא נוטה הגינה. הגינה זה השקעה, זה הרבה כסף. עכשיו אנחנו משקיעים בגינה שם. חשבנו שזה זה, זה פתאום מגיע לאלפי שקלים, ורק התחלנו לה. זה השקעה רצינית, הגינה. זה לא נראה ככה, יאללה, שמים פרחים והכל בסדר. מים, תשתיות, מערכות. כן, שבו, ניתו גנות, יחלו את פריאן. יחלו את פריאן, כמה שנים צריך לחכות? 4 שנים עד שאפשר לאכול, אדם שהוא עוד שנייה הולך, הוא לא נוטע עצים. קחו נשים,
הם לא רצו לקחת נשים. למה להתחתן בבבל? בואו נחזור, נעשה את החתונה בירושלים. עוד היא שמה בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ססון, כל שמחה. בסדר? הולידו בנים ובנות. הם לא רצו להוליד שם בנים ובנות. לא רצו, למה? אנחנו בגלות. נחזור עוד שנה, חוזרים לארץ. וקחו לבניכם נשים, ובנותיכם תנו לאנשים, ותלדנה בנים ובנות, ורבו שם, ואל תמתו, ודרשו את שלום העיר אשר הגליתי. הם לא רצו גם לדרוש את שלום העיר. הם התעצבנו על הבבלים. מה הם התעצבנו על הבבלים? הגלו אותם. וואלה, התעצבנו עליהם. אומר להם, ירמיהו, תדרשו את שלום העיר. תתפללו בשלומה. יש נוסחי, כל מיני נוסחי תפילות של אנשים שהיו באנגליה. התפללו לשלום המלכות, זה מה שצריך לעשות. אתם צריכים לעשות את זה. אבל זה די טבעי, לא שהבן אדם שומר למקום, הוא רוצה לחזור. בטח, ברור, זה סופר טבעי. ההתנהלות שלהם הייתה סופר טבעית, אומר להם הנביא. מה שהטבעי פה זה הנביא. נכון. אבל במציאות הזאת, ככה אתם צריכים לפעול. למה דרשו את שלום העיר? דרשו את שלום העיר. צריכים להתפלל בשלומה של מלכות, כי הנה, בואו תסתכל, יש פה את התשובה. שמה והתפלו בידי אל השם כי... ראית? קיבלת תשובה. כי בשלומה יהיה לכם שלום. אם לבבלים יהיה טוב, גם לכם יהיה טוב. לבבלים לא יהיה טוב, גם לכם לא יהיה טוב. אתם תקועים שם ויהיה לכם טוב רק אם גם לבבלים יהיה טוב. בסדר? ככה זה עובד. כי כה אמר השם צבאות אלוקי ישראל, על יסיעו לכם נביאים, נביאיכם אשר בקרבכם וקוסמיכם. כן, הנביאים והקוסמים עבדו הפוך. וכל הזמן אמרו להם, אל תשתקו פה, אנחנו עוד מעט נחזור. רוצים לראות זה במפורש? תסתכלו רגע, תקפצו רגע לפרק אפחת. פרק אפחת, פרק אפחת בירמיהו, כן, עמוד אחורה, עמוד אחורה. פרק אפחת פסוק א', ואי בשנה היא, ממש עמוד אחד מהצד ש... פרק אפחת פסוק א', ואי בשנה היא בראשית ממלכת צדקיהו, מלך יהודה בשנה הרביעית, ארבע שנים אחרי הגלות. אמר אליי חנניה בן עזור הנביא אשר מגבעון בבית השם לעיני הכהנים וכל העם לאמור. כה אמר השם צבאות אלוהי ישראל לאמור, שברתי את עול מלך בבל בעוד שנתיים, בסדר, זה ארבע שנים אחרי הגלות, זה שבע שנים לפני החורבן, בעוד שנתיים ימים אני משיב אל המקום הזה את כלי, כל כלי בית השם אשר לקח נבורדנצר מלך בבל מן המקום הזה והביאים בבל. ואת יחוניה בן יהויקים מלך יהודה ואת כל גלות יהודה הבאים בבל, אני משיב אל המקום הזה נאום השם כי ישבור את עול מלך בבל. קיצור, מלך בבל הולך, הולך לפשוט את הרגל ויחוניה יחזור לארץ והמלכות שלו תימשך ואתם תחזרו לארץ והכלי בבל, הכלים מבית המקדש שהגלו גם יחזו, הכל יהפך להיות בסדר. קיצור, הוא נלחם פה ירמיהו, לא נתעסק עם זה עכשיו כי זה לא ענייננו, נלחם בו ואומר לו, אתה חושב שזה? חבל, יהיה הפוך בדיוק מה שאתה אומר. אל תחשוב שהעסק נגמר, יש 70 שנה אחרי 70 שנה העסק יקרה. בסדר? אווירה בעם. היו בטוחים שלא יהיה חורבן. יחזקאל רוצה הפוך, הוא רוצה להכין אותם. ההכנה הזאת היא מאוד חשובה. אדם שמגיע לחורבן והוא בטוח שלא יקרה שום דבר, הוא מרוסק. אדם שמתכונן אל אסון, תראו לכם, יש, הולך להיות, אני זוכר במלחמת המפרץ, הייתם חיים? לא, בטח עוד לא נולדתם. במלחמת המפרץ, אני הייתי בכיתה ת', הייתי בכיתה ת', והיו אזעקות, ונפלו עלינו פתאום טילים מעיראק, כן, ירו טילים מעיראק, ואתה כל רגע היית בטוח שנופל לך איזה טיל עם חומר כימי וזה, היינו עם מסכות אבח ועניינים, כל מיני זה. בקיצור, אז אדם שהוא מתכונן, הוא מוכן, אז הוא רגוע, יודע מה הוא צריך לעשות, ידענו, יש אזעקה, צריך לרוץ לפה, זה. אדם שפתאום שומע אזעקה, היה פה פעם, התקופה שהיה חדירות ביישוב. זה היה מה שבשנה הראשונה שהתחתנתי, לפני 12 שנים, 11 שנים. 12 שנים. היה תקופה של חדירות ליישוב, והיה פה פתאום, לא היה דיווחיות כאלה כמו שהיום. יודעים מה זה דיווחית? יש פה, אין לכם דיווחית פה בזה, בקרייט? לא כל כך עובד. בסדר, יש כבר, בהמשך שפצרו לדיווחיות. היה בהתחלה הזקות. פתאום היה אזעקה. וואלה, אתה לא יודע מה קורה. אתה לא יודע אם יש לך, אם ראו מחבל ליד הבית שלך ועוד שנייה אמור להיכנס. אתה יושב כמו ברווז בבית, ואתה לא יודע מאיזה, הוא יקפוץ עליי מהחלון הזה, מהדלת הזאת, כלום. אתה בשוק. אבל ברגע שאתה מתכונן, אז אחרי זה היה דיווחיות, ובדיווחיות היה כתוב, נראה מחבל בשכונה, עולה לשכונה זו וזו. טוב, אני לא, שלא יקרה שם כלום, אבל זה רחוק ממני, אני מתכונן, אני יודע מה הולך לקרות וזה. המידע הוא מאוד משמעותי. זה מה שחזקאל רוצה לעשות להם, לתת להם מידע. בסדר? לכוננות ספיגה שיוכלו להתכונן. לוח זמנים פנים יחזקאל.
בכל ספר בתנך יש לוחות זמנים שלפיהם הולכים. אם ניכנס לספר שמות, אז שם הזמנים שהתורה מבארת לנו זה שנים ליציאת מצרים. היום אנחנו עובדים לפי השנים של בריאת העולם, נכון? אבל בתנך לא עובדים לפי בריאת העולם. כל ספר בתנך עובד לפי זה. מגילת אסתר, ראית מגילת אסתר? ראית? הכנסת אחרי, אתה היית מגילת אסתר? מגילת אסתר לפי מה זה עובד? שנים של אחשוורוש. שנה שלוש לאחשוורוש, שנה שבע למלכות אחשוורוש. בסדר? כל ספר בתנך יש לו לוח זמנים פנימי. בואו נראה מה קורה ביחזקאל. מה אתם אומרים? מה הלוח? לפי מה? מה? גלות יחוניה, יפה. אז זה לא קשה, כי כבר בפרק א' פסוק א', כן? בפרק א' פסוק ב', בחמישה לחודש, יהיה שנה חמישית לגלות המלך יוחנן. אני עכשיו עושה לכם תרגולת קצרה. בסדר? אני עושה לכם, יש לי פה, הכנתי לכם טבלה על הלוח. אני רוצה שתסתכלו במקורות האלה, מקור ראשון כבר הסתכלנו. זה שנה חמישית. אני רוצה שתפתחו מקור, תגידו לי מה השנה. בסדר? עשינו עסק? יאללה. מה? אמרתי להביא חומש קורן. רואה את הכתוב שם על הלוח מדעות? זה מכילים אתכם עם כפית. שתפתח, תסתכל. אל תסתכל פשוט, תסתכל בפסוקים. יאללה, נונו, קדימה, קדימה. מי אומר לי? מקור ראשון. שנה חמישית. הלאה, כן, ראיתם איזה יופי, שילוב של זה גם... כן, נו, יאללה, גימל. אתם חפשים, נו? מה? שנה, איזה שנה? אני רוצה שנה לגלות המלך יויכין. שנה לגלות המלך יויכין. גם שנה חמישית, יאללה. כן, הלאה, קדימה. מה? למדבט זה יוצא. רגע, למדבט זה 12, יופי, אתם עושים זה. למדבט יוצא, לא הלאה. איך? למדבט יוצא. למדבט יוצא, זה 12, אין בעיה. כן. חד זה 6. מה? חד זה 6. חד זה 6, יאללה, קדימה. גם 12. מה, גם זה 12? יאללה. 7, כף זה 7. נו, תסחפשו, מה, אתם נותנים להחרים את האף הזה? כף זה 7, לא להיות עצלנים. למד א' זה 11. מה? למד א' זה 11, הלאה, כן. כבב זה 12. כבב זה 12, כן. אני עושה כ"ט. כ"ד א' שנה 9. יופי, איזה כיף לראות אתכם משתפים פעולה. מה, כ"ד? שנה 9? מה? 12 זה 11. 12 זה 11. 12 זה 11. 12 זה 11. בסדר? 12 זה 11. 12. 12. רגע, שנייה, אני לא עומד בקצב. למד ג' 11? פה אתה בטוח? רשום. מה כתוב? למד ג' כ"א, והיא ב-12. 12 זה 12 זה 12. לא ה-12, ה-12 זה 11. ה-12 זה 11. כן, 12. ה-12 זה 11 ו-12. שנה עשירית, א' ת' 25. מה? 25, יופי, כן. כ"ט זה 10, ואחרי זה 27. ו? בסדר, אתם לא מתאים אותי? בסדר, אתם בזה, מחפשים טוב? נו! מה? פה 11 גם? אתם בטוחים למה את כף? כתוב 12 או 12? 12. 12. טוב, עכשיו בואו נראה. קודם כל אתם רואים שפחות או יותר... התאריכים עובדים לפי הסדר. מי שהיה איתנו שנה שעברה בירמיה ראה שהכל שם מבולגן. פה התאריכים הם פחות או יותר לפי הסדר. מה יוצא דופן? מה יוצא דופן? מי ב-11 שנה בראשון? 12, 11. רגע, פה, לא, נראה שיש פה איזה בלגול. לא, לא. מה יש בלמד? למד כף זה 11. רגע, בלמד כף זה? גם 11. למד כף זה 11, נכון? זהו, כן, כן, כן. בואו, אתם רוצים לראות אם צדקתם? בואו נראה אם צדקתם, הופ. 5, 5, 6, 7, 9, 11, 10, 27, 11, 11, 12, 12, 12, 25, יופי, כל הכבוד לכם. יאללה, שיעור חופשי, ניתן לכם 7.5, כולם מקבלים. טוב, בקיצור, בואו לפני הדברים השונים. כמה שנים הוא מנבא? שישה. כמה שנים סך כל הנביא מנבא? לא, אתה לא עושה חשבון טוב, אני אחזיר אותך לעשות חשבון. 22. כאן 22, נכון? 27 זה השנה, זה התאריך הכי זה. ופחות 5, 22 שנים. דרך אגב, 22 שנה יחזקאל מנבא סך הכל. דרך אגב, חז"ל אומרים, אנחנו נגיע לזה בפרק הראשון שנעסוק בו, נדבר על זה קצת יותר בהרחבה, אבל חז"ל אומרים שהיה לו
התרגום, תרגום יונתן אומר, על הנבואה הראשונה, שהנבואה הראשונה שלו הייתה קצת קודם. זה לא בפשט הפסוקים. אני, אתם כבר תכירו אותי, אני עובד עם פשט הפסוקים. אם אתם רוצים שיעור במדרשים, זה אצל הרב עובדיה. בסדר? הוא הרבה מדרשים וזה, אני מתעסק עם פשטים. בסדר? פשטי המקראות, זה העיון בפשטי המקראות. בסדר? זה הרעיון שלי, אז זה... אבל אני אומר, אני יודע גם מה זה, מה? מה שאמרנו שהוא מנבא שש שנים על החורבן, זה מתוך ה-22. כן, הנה, הוא מתחיל בשנה חמישית לגלות המלך יהויכין. גלות, מרגע שהמלך יהויכין גלה, היו 11 שנים עד החורבן. אז משנה חמישית לגלות, אז יש עוד 6 שנים עד החורבן, בסדר? וסך הכל עד שנה 27, 22 שנה. עכשיו, מה מוזר לכם בטבלה? בבקשה. תעיינו בטבלה... הולך ועולה, ושוב פעם יורד, שוב פעם עולה. הולך ועולה, יורד, עולה, ו... עולה. עוד פעם עולה. ואז מה? מפה ועלה? ממשיך לעלות, נכון? לפי התאריכים. אז אנחנו צריכים לבדוק מה קורה... מה? יש פה שתי חריגות, נכון? יש חריגה אחת, חריגה שנייה. נכון? חוץ מזה, אם לא נסתה זה, 5, 5, 6, 7, 9, 11, 11, 12, בסדר? הלאה. אין מה עוד חריג לכם פה? קפיצות מ-12-25, וואלה, מה קורה? 5, 6, 7, וואלה, זה ממש צמוד, פתאום יש קפיצה כזאת גדולה. נתעסק עם זה בהמשך, בסדר? רק תכניסו לכם, שימו את זה באיזה טבעה בצד. הלאה. מה עוד מוזר? גם ב-10. תסתכלו עכשיו בפרקים מה מוזר. פסוקים צפופים. אמרת לי כבר בלמד בית א', רוצה להגיד גם בלמד בית, כאילו... אמרת לי, זה כאחד, ממש פסוק אחד ליד פסוק. נו. ככה אני אומר. נו. זה אותה שנה. בואו תסתכלו, כמה פרקים עוברים לנו מפה לפה? שניים, מ-א' עד ג', נו, מג' עד ח', 4, 5. 12, בסדר? 12 פרקים, כמה, מה הפרש בשנים? 12 פרקים, שימו לב, סך הכל שנה. הלאה, מכף עד כף ד', 4, 2, 3, אותו דבר. אחד, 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 אותו דבר, אחד, וגם פה בום. הבום הזה הוא לא כל זה גדול, זה סך כל 7 פרקים, פה 12. גם לזה אני צריך לשים לב, בסדר? מה? רגע, אנחנו נטפל בזה, אני יודע. נדבר, זה סימנו, בסדר? נדבר. אוקיי, סיימנו את הנושא של הטבלה, התקדמנו. בסדר? כל הכבוד לכם, יופי, עשיתם את זה טוב. יאללה, התקדמנו על השלב הבא. מה, הכל בסדר? שימו לב, שלושת חלקי הנביא יחזקאל. בסדר? זה ממש נוח, במקום כל פעם לכתוב על הלוח, אז מכינים את זה במחשב וזהו, אופ, זה קופץ, חבל על הזמן בשיעורים. שימו לב, הנביא מתחלק לשלושה חלקים. כל הנביא יחזקאל, לוקחים אותו מההתחלה עד הסוף, שלושה חלקים מרכזיים. החלק הראשון זה פרקים א' עד כף ד', שמדברים על שנה 5-9 לגלות המלך יהויכין, נבואות שקדמו לחורבן, ואין ברובן נבואות פורענות. החלק הראשון הוא מתעסק בפורענות, החלק הראשון של יחזקאל. בסדר? אני קופץ רגע לחלק השני. החלק השלישי הוא פרקים למד ג' עד ממח. בסדר? שהפרקים האלה מתעסקות עם נחמה. משנה 12 עד שנה 25 לגלות המלך יהויכין, נבואות נחמה. אז יש לנו נבואות פורענות, נבואות נחמה, ובתווך יש לנו נבואות על אומות העולם. בסדר? שזה פרקים כ"ה עד למד ב', שנים 10 עד 12 לגלות המלך יהויכין, נבואות על אומות העולם. דרך אגב, איזה מאורע מאוד, מאוד משמעותי קרה בשנים האלה? חורבן בית המקדש, שנה 11. בסדר? בשנה 11 לגלות המלך יהויכין היה חורבן. נבואות על אומות העולם. למה זה חשוב לנו? מה העניין שם? אנחנו נגיע, בסדר? אבל זה קודם כל הסדרים. עכשיו בואו נראה מה קורה עם הנביא יחזקאל בכל חלק מבין שלושת החלקים האלה. תפתחו בבקשה פרק ג', פסוק ט"ו. לא פרק ג', פסוק ט"ו, סליחה.
פרק ג' פסוק כ"ב. אנחנו בחלק הראשון שעוסק בפורענות, בסדר? ותהי עליי שם יד השם, זה ממש בהתחלה. באיזה שנה אנחנו עכשיו, אתם יודעים? איזה שנה אנחנו עכשיו? שנה חמישית, נכון? בתחילת הספר היינו אנחנו בשנה חמישית, עדיין לא היה, הנה בואו תסתכלו, נקפיץ לכם את זה. בסדר? ג' ת' ז' זה עדיין שנה חמישית, בסדר? טוב, הלאה. בואו תראו מה קורה. ותהי עליי שם יד השם, ואומר אליי, קום אצא אל הבקעה, ושם אדבר אותך. והקום דרך כלל אנחנו לא הולכים ללמוד עכשיו עוד פעם את הנבואות מפנים, אני רק רוצה להראות לכם נקודה. אנחנו אחרי זה נעבור על זה בצורה מסודרת, בסדר? ואומר אליי, קום צא אל הבקעה ושם אדבר אותך, ואקום ואצא אל הבקעה, והנה שם כבוד השם עומד ככבוד אשר ראיתי על נהר כבר, ויפול על פניי. ותבוא בי רוח ותעמידני על רגליי. רבותיי, שאדם מנבא, בדרך כלל אתם יודעים מה קורה לו? מתעלף, כל הכוחות שלו עוזבים אותו. יש את זה בכמה מקומות בתנ"ך. המקום הכי משמעותי שזה מתואר זה בדניאל. כל הכוחות פשוט נעזבים ממנו, זה חוץ ממשה רבינו. הכוחות נעזבים ממנו, הוא קורס על הרצפה, בסדר? נהר כבר זה גם נהר כזה שנתקלים בו כמה פעמים בנבואות כאלה, לא? מה זה, אני מעניין שלו? נהר כבר זה בבבל. נהר בבבל. בסדר? מה עניינו, כי למה דווקא נהר כבר? אני לא יודע למה דווקא נהר כבר, אבל זה נהר שם. ויפול על פניי, ותבוא לי רוח, זה הוא פתאום מרגיש, זה הכל בזמן הנבואה. עוברת ברוח, ומה היא עושה? מעמידה אותו על הרגליים, בסדר? וידבר אותי ואומר אליי, בואי סגר בתוך ביתך. שימו לב, הנביא בדרך כלל זה אדם שמה הוא עושה? מסתובב, מה הוא עושה בזה שהוא מסתובב? רק מסתכל כל היום הולך לטיולים? מה? מוכיח את האנשים, בסדר? מדבר אליהם, כל הזמן מדבר אל האנשים. אומר לו השם ליחזקאל, אתה, התפקיד שלך לבוא, להיסגר בתוך ביתך? זה תפקיד של נביא? לבוא להיסגר בתוך הבית? זה לא נגמר בזה. ואתה בן אדם, הנה נתנו עליך אבותים ואסרו לך בהם. אתה נהפך להיות כמו אסיר, קוראים לזה היום? מאסר? מאסר בית. בסדר? הם למדו את זה מפה, בסדר? ולא תצא בתוכם, אתה לא הולך להסתובב בתוכם, אתה עצור בתוך הבית, אסור לך לצאת מישע, בסדר? ולא תצא בתוכם. סתם, זה לא היה בישע, זה היה בירושלים, בסדר? זה לא היה בירושלים, זה היה בבל, סליחה. זה ירמיהו זה בירושלים, גם הוא היה לו כל מיני עניינים. ולשונך הדביק אל חיקיך, אני הולך להדביק לך את הלשון, לא ממש לשים שם דבק מגע, או דבק שלוש שניות, אבל אתה הולך לסגור את הפה, ונעלמת ולא תהיה להם לאיש מוכיח. יחזקאל, אדם, נביא, שהוא לא אמור לדבר אל העם. אתה שותק, זה התפקיד שלך, לשתוק. בסדר? עוד נעת נראה כמה זמן הוא צריך לשתוק. מוכיח כי בית מרי אימה. מה זה בית מרי? וואלה, מורדים. בסדר? עם ישראל מורדים. הבית מרי זה המקום היחיד בתנ"ך, נדבר על זה בהמשך השיעור, המקום היחיד בתנ"ך שמוזכר את הצירוף בית מרי זה פה ביחזקאל. יש עוד מקומות שכתוב מרי, יש עוד כמה גוונים, יש בפרשה האחרונה גם היה. אבל בית מרי, יחזקאל 15 פעמים בכל יחזקאל, בית מרי, עם של מורדים, בסדר? ובדברי אותך, אז לכן אתה שותק, בסדר? אתה תשתוק. ובדברי אותך, אפתח את פיך ואמרת עליהם, כה אמר השם אלוקים, השומע ישמע ויחדל יחדל כי בית מרי אימה. בקיצור, אתה תשתוק, יהיו לך זמנים שאני אבוא אליך, אני אפתח לך את הפה ואתה תדבר. זה מה שהולך לקרות כל התקופה הזאת. הבן אדם שותק, חוץ ממקומות מאוד מסוימים שהוא הולך לדבר והדיבור שלו הוא מאוד קצר. אין נבואות ארוכות. אנחנו עוד מעט נעשה איזה תרגול, אתם מקווה שיהיה לנו זמן, אם לא אז שנגיע על זה. מה זה אומר? שהבן אדם שותק. שותק ושהוא מדבר, הוא מדבר בצורה קצרה. בסדר? דרך אגב, יש לכם רעיון למה זה קורה שהוא צריך לשתוק בתקופה הזאת? זה כל התקופה הזאת, למה הוא צריך לשתוק? נו, אז מה עם בית מרי אימה? לא יקשיבו. רבותיי, כשאדם לא רוצה להקשיב, זה חסר טעם לדבר איתו. מה? שאלה טובה. אולי יש כמה שכן רוצים לשמוע. בואו תראו... מה, מה? מה זה? להזהיר, אבל הם לא רוצים לשמוע. שלא תגידו שלא אמרתי. שלא תגידו שלא אמרתי. רוצים לראות את זה? בואו תסתכלו. פרק ב'. פרק ב', פסוק ה'.
פסוק ג', פרק ב' פסוק ג', זה פסוק, אבל אני קצת הולך אחורה. ואומר אליי בן אדם, שולח אני אותך לבני ישראל, גויים המורדים אשר מרדו בי, אמא ואבותם פשו בי עד עצם היום הזה. והבנים כשפנים וחזקי לב, אני שולח אותך עליהם, ואמרת עליהם, כה אמר השם אלוקים. ואמא, אם ישמעו ואם יחדלו, יכול להיות שהם ישמעו, יכול להיות שהם לא ישמעו, יותר הגיוני שהם לא ישמעו, וידעו כי נביא היה בתוכם. פרק ב' פסוק ה'. בסדר? אני לא רואה מצידי, או שלא תדבר, ואנחנו נראה, הוא לא מדבר, הוא הולך לעשות דברים אחרים, אנחנו נגיע בהמשך לכל מיני דברים אחרים שהוא עשה במקום לדבר, הוא לא יכול לעשות כלום. בסדר? הוא עושה דברים, השם אומר לו, הוא עושה דברים, אבל זה לא, לא בדיבורים, הוא עושה כל מיני מעשים, וזה אנחנו נגיע לזה בהמשך. ויכול להיות שמן הסתם לא יקשיבו, אבל אני רוצה שהם ידעו שנביאה בתוכם, שהיה מישהו שאמר להם את הדברים, ותדעו שאתם לא הקשבתם. למה זה חשוב? חשוב. היה לכם, שלא תגידו, לא אמרתי. היה לכם אפשרות לחזור בתשובה ואתם לא עשיתם את זה. בואו נראה מתי העסק הזה נגמר. תפתחו פרק למד ג', פרק כף ד'. הוא מצווה אותו לא לדבר. דרך אגב, לא לדבר זה לא לדבר עם אשתו. לא לדבר, הכוונה לא לדבר. דיבור, דיבור נבואי. דיבור נבואי. אותי נביא זה בן אדם. בואו שלא נתבלבל, נביא הוא לא רק מדבר רק דברים שהשם אומר לו. שהוא אומר לאשתו, את יכולה בבקשה, את הולכת למכולת, תקני בבקשה חלב, זה לאו דווקא נבואה, בסדר? הוא מותר לו גם לדבר דברים אחרים, בסדר? נביא. אבל הוא גם, התפקיד שלו, בסדר? המשכורת שלו זה מריבו. התפקיד שלו זה לדבר את מה שהשם אומר, בסדר? אז את הדברים האלה הוא לא ידבר, וכשהשם כן החליט לפתוח לו את הפה, הוא ידבר קצת, בסדר? בואו נראה. סוף החלק הזה... מה? שהוא לא יעשה עשייה פוליטית, כי הוא לא חייב לתת את הנבואות שלו בתור נאומים של תוכחות. אני יכול גם להגיד כאילו דברים שהם ברוח וכל נבואות שאומר על עכשיו, אני צריך להגיד אותם גם אם לא נבואה. דברים שהם נאמרו לו בנבואה, הוא יגיד אותם שלא בנבואה? כן, כי דברים ברוח הם נבואה. כאילו, כאילו, לא חמר לחזור לתשובה, הוא לא חייב שתהיה נבואה כדי להגיד להם שיחזור לתשובה. נכון, אבל פה השם לא אומר שלא לדבר. הוא אומר, מתי אני מרשה לך לפתוח את הפה ולדבר בדברים האלה? רק כשאני אגיד לך לפתוח את הפה. בסדר? כשאני לא אומר לך, אתה לא פותח את הפה. בסדר? הלאה. סוף, רבותיי, סוף החלק הזה, בואו נראה מה קורה בסוף החלק הזה. פרק עבדה, תפתחו. מה קורה בסוף החלק הזה? סוף החלק הזה, שימו לב, גרנה שנים, אני לא סתם כתבתי, זה לא סתם איזה טבלה. בסדר? אנחנו פה בשנה תשיעית. אתם יודעים מה קרה בשנה תשיעית לגלות המלך יהויכין? מצור, התחיל המצור על ירושלים. בואו נראה מה קורה שמתחיל המצור על ירושלים. שנה תשיעית, בסדר? בסדר? שנה תשיעית, רוצים לראות את זה בפנים או שאתם מאמינים לי? מאמינים לי? מאמינים. בסדר, ראינו את זה שנה שעברה. לא מאמינים? רוצים לראות? אתם רוצים? תפתחו לדוגמה מלכים. תפתחו מלכים ב' פרק. מלכים ב' פרק. קפה. מלכים ב' פרק כ"ה, אבל תחזיקו ביחזקאל, לא לעזוב. אנחנו ממש עוד שנייה חוזרים. מלכים ב' זה לא היה בתכנון. פרק כ"ה פסוק א' במלכים ב', מי שרוצה שיפתח, מי שלא, לא, זה לא נורא, אני מקריא בקול. והיא בשנה התשיעית למולכו, זה השנה התשיעית למלכות צדקיהו. בקיצור, זה שנה התשיעית גם לגלות המלך יהויכין. בחודש העשירי, איזה חודש זה? איזה חודש זה? טבת, שנה התשיעית, חודש עשירי. בעשור לחודש בא נבוכדנצר מלך בבל ובכל חילו על ירושלים ויחן עליה ויבנו עליה דייק סביב. התחיל המצור על ירושלים. חבר'ה שהיו שנה שווה יהודים, כמה זמן היה המצור על ירושלים? ממש לא. כמה זמן? שנה ו... שנה, עם הצירה באמצע, שנה ושבעה חודשים. זה היה המצור על ירושלים, רק זה נפרס על פני שלוש שנים בימי צדקיהו. אבל זה לא הנושא שלנו עכשיו, בסדר? בואו, אנחנו חוזרים ליחזקאל פרק כ"ד. פרק כ"ד פסוק כ"ה, ואתה בן אדם, בסדר? כולם איתי? תסתכלו בפסוקים, הם חיים. פרק כ"ד פסוק כ"ה, ואתה בן אדם. הלו, בסדר? ואתה בן אדם, הלו ביום קחתי מהם את מעוזם. מה זה מעוזם? בית המקדש. מסוס תפרתם. רבותיי, זה השנה התשיעית, התחיל המצור על ירושלים. בסדר? אתם רוצים לראות איך יודעים שזה השנה התשיעית? תסתכלו אחורה, פרק כ"ד פסוק א', תקפצו, נו, פרק כ"ד פסוק א'. ויהי דבר השם אליי בשנה התשיעית בחודש, העשירי בעשור לחודש, בסדר? י' טבת, י' טבת שנה תשיעית, בסדר?
התחיל המצור. אתה בן אדם הלא ביום קחתי מאת מעוזם מסוס תפארתם, את מחמד עיניהם ואת מסע נפשם, בניהם ובנותיהם, ביום ההוא יבוא הפליט אליך להשמיעות אוזניים. יבוא פליט, מה זה פליט? בן אדם ש... ניצל מהעסק בירושלים, בסדר, נראה באמת אם זה היה ביום ההוא או לא, אנחנו עוד מעט נראה, אבל יבוא הפליט אליך באותו יום, להשמיעות אוזניים, הוא יבוא לספר לך סיפורים, ביום ההוא יפתח את פיך, יפתח פיך את הפליט ותדבר ולא תיעלם עוד. כשיבוא הפליט ויספר לך על חורבן בית המקדש, הפה שלך נפתח. עד אז אתה בשתיקה. משנה חמישית עד שנה 11 אתה בשתיקה. אלא אם כן אני אומר לך לדבר. בסדר? ויבוא הפליט ואתה תפסיק לשתוק. והיית עליהם למופת וידעו כי אני השם. מפה עכשיו... מה? אני לא הבנתי. אבל הנביא בכל מקרה לא יכול לדבר אם השם לא מראה לו נבואה. אז מה העניין להגיד לו? אל תדבר. הוא מכין אותו לקראת... בנביא... נכון, אבל זה לא עניין שנביא תמיד מקבל נבואות ו... אתה ממש צודק. אתה צודק. שידור... צודק. צודק, הוא מכין אותו. מכין אותו, הכנה, הכנה, תדע לך, אתה לא הולך לדבר, אתה הולך לשתוק. בסדר? אני חושב שבזמן הזה לא היה לו את ההשגה של מה שהולך לקרות. זה לא שקדוש ברוך הוא פותח לו את הפה ו... זה נכון, אבל דוד... קדוש ברוך הוא נותן לו השגה, ואז הוא אחרי זה... נו, אז אני חושב שקדוש ברוך הוא לא הביא לו השגה, עשר שנים. אבל אחד כבר היה לו השגות, כלומר, כן, הוא התחיל לי. הוא ידע מה הולך לקרות, ממש ידע מה הולך לקרות. בסדר, אנחנו נראה את זה. ממש ידע טוב מאוד מה הולך לקרות. גם הוא הולך ואומר את זה, הוא עושה כל מיני מעשים בנידון. רבותיי, מי פרק כ"ד? פרק כ"ד נגמר, אתם רואים? פרק כ"ה, מה מתחיל עם פרק כ"ה? תסתכלו, זה כתוב לכם. התשובות כתובות הלוך. מה מתחיל? נבואות על? נבואות על אומות העולם. רבותיי, בשנים האלה של מתחילת המצור עד, תסתכלו מה קורה. פרק, אנחנו קופצים רגע לפרק למד ג' שאז מתחילות נבואות הנחמה. פרק למד ג' זה כבר שנה 12. זה אחרי החורבן. בשנים האלה אין דיבורים. מה כן יש דיבורים? נבואות פורענות על אומות העולם. בסדר? רבותיי, תמיד שעם פוגע בעם ישראל, אין כזה דבר בכל התנך שריבונו שעם נשאר חייו. כל עם שפוגע בעם ישראל חוטף בומבות אחרי זה. לא יכול להיות שעם יפגע בעם ישראל ולא יחטוף אחרי זה מריבונו שלנו. זה קורה לאורך כל ההיסטוריה. בסדר? אנחנו נגיע לזה ונראה את זה. בסדר? לכן הולך להיות חורבן ובמקביל מה הוא מדבר עם יחזקאל? תדע לך. עם הזה יחטוף ועם הזה יחטוף ועם הזה יחטוף ועם הזה יחטוף וזה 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 וכולי. בסדר? נגיע ונראה את זה בצורה מסודרת. הלאה, בואו תסתכלו מה קורה בסוף. פרק למד ג'. נבואות האלו גם מנבא לעם ישראל כאילו בזמן המצור או שזה נשאר אצלו ביומן? חכה ונראה. בסדר, שנגיע לנבואות על עם ישראל, נראה למי הוא מדבר. נבואות לגויים, נראה למי הוא מדבר. פרק למד ג' פרק למד ג' פסוק. פסוק, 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 פסוק. פסוק חף א'. ויהי בשתי עשרה שנה. מה זה שתי עשרה? 11, יופי. ויהי בשתי עשרה השנה, בעשירי, בחמישה לחודש לגלותנו. שתי עשרה זה 11? בלבלתי אתכם, הצלחתי לבלבל אתכם. מה זה 12? 12. לא ה-12, 12. רבותיי, 12 זה השנה של החורבן? לא, שנה אחרי החורבן, נכון? שנה 11 זה היה החורבן. והיא ב-12 שנה בעשירי, בחמישה לחודש. מה זה עשירי? מה זה עשירי? לא, מה זה עשירי? איזה חודש זה? מה? טבת. מצרך ריק. טבת. שנה 12, היי טבת? היי טבת, מה קורה בשנה הזאת? בא אליו הפליט. רבותיי, כמה זמן עבר מאז החורבן? שנה ושנתיים. החורבן היה בשנת? 11. באיזה תאריך? 9 באב, לא נכון. אבל נניח 9 באב, לא נתעסק עם זה עכשיו. זה לא מדויק שזה היה ב9 באב, לא בית המקדש הראשון. גם לא מדויק. לא משנה, לא עכשיו, מי שרוצה אחרי השיעור. בקיצור, עוד מעט נגמרנו הזמן. בסדר, 9 באב, שנה 11 עד ה' טבת, בשנה ה-12. כמה? זה חודש חמישי, ופה אנחנו חודש עשירי. בסדר? מחודש חמישי עובר לנו כמה חודשים עד סוף שנה? 7 חודשים עד סוף שנה, ועוד 10 חודשים בשנת ה-12. כמה?
שנה וחמישה חודשים. רבותיי, שנה וחמישה חודשים לוקח לפליט להגיע. הפליט מירושלים, שנה וחמישה חודשים. אתם יודעים למה לקח לו הרבה זמן? הוא בא ברגל. א', הוא בא ברגל, דרך אגב, הוא הבן אדם הראשון שהגיע לבבל, מהחורבן לקח לו שנה וחמישה חודשים להגיע. מהסיבה מאוד פשוטה, ברגע שהחבר'ה, הבבלים הגלו פה את, את היהודים בזמן, בזמן החורבן, אז הם לא אשר שלחו אותם לבבל. למה? אבל יש כבר יהודים מבוססים, חיים שהם כבר 11 שנים, יהיה להם טוב ונחמד. הם רוצים להפיל אותם עוד יותר לקרשים. הם לא נתנו להם ללכת לבבל. לקחו אותם, אנחנו לא יודעים, לא כתוב בתנך, אבל מן הסתם יכול להיות שהם לקחו אותם בתור עבדים עם המשך המסע הכיבושים שלהם לכיוון מצרים אחרי שהם היו בארץ, הם משיכו למצרים, יכול להיות שלקחו אותם איתם. אנחנו לא יודעים בדיוק מה עשו אותם או ששמו אותם מקום אחר בינתיים, אבל בקיצור, הבן אדם הראשון שמגיע אחרי החורבן, שנה וחמישה חודשים אחרי החורבן הוא מגיע לבבל. בסדר? אוקיי? טוב, בואו נראה מה קורה. מגיע הפליט, כן? בא הפליט מירושלים למור וקטייר! דרך אף זה מעניין שיחזקאל לא מקבל נבואה שהוקטה העיר. הוא יודע שהוקטה העיר מהטלוויזיה, מה? הוא לא ידע, אנחנו נראה את זה, תאמינו לי כרגע, אני לא נקרא עכשיו את כל יחזקאל, אם אתה רוצה תקרא היום בלילה לפני השנה את כל יחזקאל ותראה שהוא לא ידע, בסדר? מה? לא הבנתי? הוא היה צריך לקרוא בתשעה באב. מה לקרוא? נכון, לא, יחזקאל אסור לקרוא בתשעה באב, מותר רק חלק, את מפרק למד ג' אסור, בסדר? עד פרק למד ב' מותר, מפרק למד ג' אסור לקרוא בתשעה באב, את ירמיהו אפשר כמעט את הכל. טוב, בקיצור, והייתה, בסדר? השם אמר לו שזה יקרה באותו יום, ועד השם הייתה אליי בערב, לפני בוא הפליט, ערב אחד קודם הפליט בא בבוקר, ערב אחד קודם, לפני בוא הפליט, ויפתח את פי עד בוא אליי בבוקר. בקיצור, הפה שלי, פתח לי את הפה, משך כל השם מהפה שלי סתום, חוץ ממקומות שזה, ועד שהוא בא אליי בבוקר, ויפתח פי ולא נעלמתי עוד. מרגע זה, עד סוף הספר, נבואות נחמה, הבן אדם, פותח את הפה, מדבר, בסדר? מתחיל לדבר, בסדר? משהו קטן, בואו תראו שתי נבואות שמופיעות פעמיים בספר יחזקאל, בואו תראו הבדלים, תפתחו רגע פרק ג' בזה אנחנו נעצור ונשאר, אתם רוצים ללכת לאוכל עכשיו? כן? מה? בואו תראו, זה דקה. בסדר? מי שרוצה ללכת לאוכל יכול. תראו פרק ג' פסוק. פסוק י' זין. פסוק י' זין. בן אדם, לא תעזרו לי, בן אדם, צופן את עתיך לבית ישראל. בסדר, תסתכלו בפרק למד ג' פרק למד ג' פסוק א'. לא, רגע. פסוק ז', פרק למד ג' פסוק ז', ואתה בן אדם? צופן את עתיך. רבותיי, זה שתי נבואות על הצופן. אנחנו נדבר על הנבואות האלה בצורה מפורטת. בואו תראו רגע כמה פסוקים היה בנבואה הזאת, כמה פסוקים היו בנבואה הזאת. בואו תחזרו אחר לפרק ג'. תראו, הנבואה מתחילה בפרק ג', בפסוק י' ז', והיא נגמרת בפסוק כ' א'. כמה פסוקים זה? חמישה פסוקים. בסדר, חייכה, ואתה את נפשך הצלת, ותהי שם יד השם, זה כבר נבואה חדשה. בואו תסתכלו את הנבואה הזאת, מה קורה איתה בפרק למד ג' היא מתחילה קצת קודם, זה מתחיל בלמד ג' א', והיא נגמרת... לא. בן אדם, תראו מתי היא נגמרת הנבואה. תתקדמו לפי ההפסקות האלה, לפי ה... כפה א', יפה, כפה א', כמה פסוקים? 20! שם הוא מדבר איתו על הצופה, אבל הוא מדבר איתו חמישה פסוקים, העסק קצר, ופה הוא מדבר איתו עוד פעם על הצופה, ונראה גם למה הוא מדבר איתו עוד פעם על הצופה, רק הפעם זה 20 פסוקים. יש עוד המון הבדלים, נראה את זה בפנים, בעזרת השם, שיעור, לא שיעור הבא, בהמשך. בסדר?